אוקיי, כבר המון זמן שלא העליתי סרטונים, ובאמת שזה לא אשמתי. לפני המלחמה הייתי בשוונג רציני של עריכה והקלטתי המון, אבל כשהגיעה המלחמה היה לי מין דאון, אבל גם אחרי שחזר לי החשק להכין סרטונים, היו המון דברים שמנעו ממני, וזה לא רק לגבי סרטונים, זה גם ממש לגבי כל הסדרות שהייתי רואה. צברתי פערים ממש גדולים, ואני יכול להאשים את מי שבא לי במצב הזה, אבל וואלה, לא באתי להתבכיין כי זה לא גברי מצידי. אני באתי ליצור תוכן, זה מה שאני אעשה. אז תראו מה זה, כבר דצמבר, אפשר להגיד שמבחינת האנימות השנה נגמרה, ואני העליתי רק 4 סרטונים. אל תבכי משה, אל תבכי. אבל זה בסדר, אני מקווה שמעכשיו זה עומד להשתנות. כמובן אמרתי את זה המון פעמים בעבר ולא עמדתי בזה, אבל שוב יש המון דברים שאין לי עליהם שליטה, וזה גם למה אני לא מתכוון להעלות את הסרטון על האנימות השנה 2022. פשוט כי לא יכולתי לעמוד בזמנים, וכרגע לסוף דצמבר 2022 כבר ממש לא רלוונטית אלינו. אז בגלל שהסרטון הזה בחיים לא יעלה, בואו נתקצר לכם אותו בקצרה. האנימה שבחרתי לאנימת השנה, וכמוני גם בחרו קראנצ'ירול, הייתה סייברפאנק הג'רנר של נטפליקס. הסיבה לכך זה כי הם עשו דבר פשוט, דבר שכבר הצליח להם בעבר עם דבילמן. הם לקחו יצירה קלאסית ומוכרת, סיכמו אותה ל 9-10 פרקים, הכניסו רגעים שמחים ודמויות שנאהב, רק כדי שיכאב לנו יותר לאבד אותם. הדמות הראשית סוג של מאבדת את זה, ואנחנו מקבלים סוף טרגי ומדכא, מלא בעומק ושאלות, שכל היופי הזה מלווה במחזות גרפיים אלימים ובוטים. מושלם. והמון אנשים טענו שהסוף של סייברפאנק וואלה לא משהו, אבל זה שזה לא סוף שמח זה לא אומר שזה לא סוף טוב. גם דבילמן, אטאק און טייטן, קוד גיאס הסתיימו עם סופים מדכאים, אבל אלה הסופים שאנחנו זוכרים הכי טוב. תצפו לזה, אני עומד על עוד סרטון שלם על המושג הסוף. אני חושב שהוא קרוב יותר מאי פעם. ועכשיו לנושא האמיתי של הסרטון. אז בגלל שאין לי זמן לדרג את כל הקטגוריות של השנה גם השנה, החלטתי לדחוס הכל לתוך הסרטון הזה. יאללה, בוא נרוץ את זה. עד השנה 2023 היה אובר איכות רציני בכל הקשור לאנימה וגם למוזיקה. היה לנו את הפתיחים של וינלנד סאגה ושל אלס פרדייס, זה פשוט עוד כל כך הרבה, והייתי שמח מאוד להתייחס לכל אחד מהם בנפרד. אך בגלל שכאמור הסרטון אמור להיות מתומצת, אני אלך ישר לעיקר. פתיח השנה 2023 הוא ללא ספק איידול מאושינוקו. הזמרת ששרה את הפתיח זו יאסובי, אחת מהשמות הכי גדולים בתעשיית המוזיקה היפנית, ויש לה עוד המון יצירות וכולם נהדרות. ואיידול הוא מהמפורסמים ביותר. לא רק שבאופן כללי זה שיר יפה, עם קצב ותחביר טוב, יש גם משמעות מעניינת. אם תטרחו להסתכל בתרגום, תראו שהפתיח מסכם באופן שלם ונהדר את כל המושג האיידול. ואני גם ממליץ לכם לשמוע את השיר המלא, הוא באמת הוספה של עוד כמה רמות. ועכשיו לאנדינג השנה. פשוט כי אני יכול. דווקא השנה אני חושב שהיה הרבה יותר סגירים יפים מאשר פתיחים. היה את טוקיו ריבנג'נס, היה את אבן דלוז'ן, היה את דוקטור סטון, היה את אטאק און טייטן, אבל בסופו של דבר מה שאני בחרתי זה מפיסטו מאושינוקו. כן, אני יודע, זה לא פייר לבחור את אותה סדרה בשתי קטגוריות, אבל זה פשוט הסגיר שהכי אהבתי ברמה האישית. שרה את זה, או שר, אני לא יודע אם זה גבר או אישה, קווין בי, כנראה אישה, שהיא גם פצצה, היא עשתה את פייר של דורורו, ואת איצ'י זירו של דונדן דונלוק, ולשירים שלה יש קטע שאני מה זה חולה עליהם, כאילו באמת יש לה איזשהו סגנון שחוזר על עצמו כל פעם, אבל באופן שונה, ואני מת על זה. אז כן, לקטגוריה הבאה. אוקיי, את האמת שלא קראתי יותר מדי מנגות חדשות השנה, אבל בואו נעבור בקצרה על מה שכן קראתי. אז בתחילת שנה היה 2 מנגות טעימה שפרסמו מנגה פלוס שממש עניינו אותי. לראשון קוראים ג'ונרו שוקו בליינד אוף מן, ולמנגה השנייה קוראים שיבטרינה. שניהם מנגות מקריפות עם עלילת טיל. חוץ מזה היה את ביט אנד משן, מנגה ממש חמודה שמדברת על אנימציה וסאונדטרק, וכל מי שמכיר אותי יודע שאני מת על הסגנון הזה. גם טבטושי פוג'ימאקי, היוצר של קורוקו נו בסקט, כתב מנגה חדשה השנה שנקראת קיל בלו. מנגה ממש מגניבה שמזכירה באיזשהו מקום את סקמוטו דייז, רק יותר בסגנון של דיילי לייף סקול. אבל מה שבעיניי היה המנגה מריבה ביותר השנה, זה החדש של אינאו אסאנו, מוג'ינה אינטו דה דיפ. כיאה לאינאו אסאנו מדובר בסיינן עמוק ובוגר, אבל הפעם עם סטייל, אקשן וגור מטורפים. ומבחינתי זה המנגה הכי טובה שיצאה השנה. אבל זה לא כל כך עניין שתלוי רק בי, כי את מנגת השנה אני בוחר על פי המנגה שהכי התפוצצה השנה. ואם כך, אני מאמין שהבחירה למנגת השנה ברורה לכולם. מנגת השנה 2023 זה קגורה באצ'י. המנגה מספרת על צ'יאירו, ילד שאבא שלו הוא סוורדסמית שמכין Enchanted Blade, והוא חולם להפוך להיות סוורדסמית כמוהו. אבל יום אחד אבא שלו נהרג ומשאיר מאחור Enchanted Blade אחד, אותו צ'יאירו לוקח למסע נקמה נגד הסורסרס. או אם נדבר תכלס, מדובר בבן אדם אחד שיוצא ומתחרע על ילדי כפות, שיט מגניב החושלוקי, ולאט לאט היריבים נהיים חזקים יותר והקרבות נהיים למגניבים יותר. קונספט פשוט וכיפי שבקלות סוחב איתו 300 צ'פטרים. אז נכון, אני לא מת על הדמות הראשית, והארט טוב רק בקרבות, כל השאר זה נראה כמו דמויות בגלובו, אבל למי אכפת מהדעה שלי? תראו כמה אנשים מעללים את הסדרה הזאת. אין לי שמץ למה זה התפוצץ.
ועכשיו ל10 המנגות הנמכרות ביותר השנה. אז במקום העשירי קינדום שמכרה 3,200,000 עותקים, במקום התשיעי טוקיו ריבנג'נס שמכרה 3,200,000 עותקים גם, במקום השמיני מהירו אקדמיה שמכרה 3,500,000, במקום השביעי ספייקס פאמילי שמכרה 4,300,000 עותקים, במקום השישי סלאם דנק שמכרה 4.9 מיליון עותקים. זה מספר פסיכי בשביל מנגה שיצא לפני 2 עשורים וגם נגמרה. אני חושב שיצא מתישהו ב-1996. כנראה שהמחירות עלו כל כך בגלל הסרט שיצא השנה. במקום החמישי צ'נסו מן עם 5.3 מיליון עותקים, במקום הרביעי אושינוקו עם 5.4 מיליון עותקים, שמן הסתם העלתה את המחירות שלה בגלל האנימה שיצא השנה. במקום השלישי וואן פיס שמכרה 7.1 מיליון עותקים, מספר די הגיוני בהתחשב בעובדה ששנה שעברה היא מכרה 10 מיליון עותקים, אבל עדיין זה קצת פחות ממה שציפיתי, כי אחרי הכל השנה יצא גם גיר 5 באנימה וגם יצא הלייב אקשן, אך בסך הכל מדובר במספר די מכובד. במקום השני ג'וג'וטסו קייזן עם 8.5 מיליון עותקים, ובמקום הראשון בלו לוק עם 10.5 מיליון עותקים. ועכשיו לקטגוריה האחרונה, מהי אנימת השנה. תקשיבו, אם נתחיל לדבר על כל האנימות שאהבתי השנה, לא נסיים כאן. אבל היה כל כך הרבה השנה. סדרות חדשות, עונות שניות, סופים, איזקאי, סלייס אוף לייף סיריס, סרטים, רימייק והשבועיות של וואן פיס, וזה עוד ממשיך. אז ככה, כדי לצמצם את רשימת האנימות שאני עומד לחפור לכם עליהם, אני פשוט אדבר ככה בקטנה על האנימות שלא ציפיתי להם, ווואלה הפתיעו אותי. אז בלו ג'יינט מקבלת ממני 10 מ-10. נקסט. ג'וג'וטסו קייזן, משום מה לא ציפיתי להמון. אני עצמי לא יודע למה. אז בחלק הראשון פשוט התנפץ לי המוח. אבל גם בחלק השני שבו אני באמת ציפיתי למשהו טוב ולמדתי להעריך את ג'וג'וטסו קייזן, עדיין לא הבנתי כמה מטורף החלק הזה יהיה. 9 מ-10. מיום הירו. אם להגיד את האמת, ממש חיכיתי לאנימה. סדרות פשע ויקוזה זה ההיד שלי. אז נכון, הקונספט ממש יפה, אבל לא רק שהאנימציה ממש גרועה, אלא גם העלילה עצמה איפשהו התחרטשה. יותר מדי צירופי מקרים שפשוט התחילו להוריד את האמינות. ניסיון בימוי די מעניין ליצור מתח, אבל הם פשוט חזרו על זה כל כך הרבה פעמים, זה כבר איבד את כל האפקט. אבל הכי גרוע היה הסוף. כאילו עשו לו את המוות על רצח של אדם אחד רגיל, פשוט מעלימים לו עין אחרי זה על מה שמו. מה שמו הוא אדם חשוב, שם מוכר. פשוט מדלגים על זה כאילו על היקוזה בכלל לא אכפת. זה הרגיש שהיוצר עצמו כבר התעייף. והסצנה שהוא מחייך זה פחד מוות. אתם יודעים, אני חושב שאחרי מה שקרה עם משמו, הוא יצא לשפד עוד כמה אנשים, ואז זה מסביר למה יקוזה לא רדפו אחריו, למה אשתו מפליקה לו, ולמה הוא יושב בסלון עם חיוך של פסיכופת. 5 מ-10. ריבנג'ר. כמה דיברו על האנימה לפני שהיא יצאה, ואני באמת חיכיתי. אך כגודל הציפייה, כך גודל האכזבה. זה מרגיש קצת כמו ליפול מעזריאלי, אם אי פעם חוויתם את זה ואתם יודעים על מה אני מדבר. עכשיו תקשיבו, האנימציה טובה, אבל הסיפור תמוה ומנותק, ולא הרגשתי באף אחד מהפרקים חיבור לא לעלילה ולא לדמויות. 4 מ-10. אונדר נינג'ה. יצרה על ידי אותו אחד שכתב את I am a hero. אז אני ממש ציפיתי לזה, אבל לא ממש היה לי פרופורציות למה אני מחכה. וכל מה שקרה זה פשוט שאני הופתעתי. זה היה כל כך שונה מכל מה שדמיינתי. מדובר בסדרה פצועה קשה, דמויות כאלה דפוקות שמכניסים אתכם כל כך טוב לסיפור. סדרה עצמה נהדרת, האנימציה פח. 7 מ-10. מיגי תודה לי. זה היה כל כך ביזארי שזה היה טוב. אני בפרק הראשון כזה, אוקיי, מוזר, אבל אחרי הסגיר אני כזה what the f. אבל למרות שהייתי סקפטי, מדובר בסדרה ממש טובה. 8 מ-10. The Apothecary Diaries. אני לא יודע למה, אבל הקאבר של הסדרה משום מה מאוד הזכיר לי את My Happy Marriage. אבל אחרי צפייה בפרק הראשון הבנתי שמשהו פה שונה. זה היה כמו אוקו של נטפליקס, אבל פשוט הורידו את החלק המטריד, ובמקום זה הוסיפו עלילה טובה והמון מקרי רצח מעניינים לפתירה. וכל מי שמכיר אותי יודע שאני וסיפורי תעלומות זה 8 מ-10. Wounded Gear Murder Farce. הפרק הראשון פשוט עשה לי טרגר לריבנג' ואני הייתי כזה וואו אני יודע לאן זה הולך, לא תודה, אני לא רוצה להמשיך לצפות. אך הודות לידידיי הטובים אשר הפצירו בי להמשיך ולצפות בסדרה, זכיתי לצפות באחד האנימות הטובות של השנה. היה מדובר ביותר מסתם סדרה עם פתיח נטור פארטי בריטי וקרבות אפים. היה מדובר בסדרה מבולבשת עם המון תעלומות. סדרה על מקרי רצח אשר נפטרים בעורמה, שנינות חלקלקה, דמויות כיפים והמון סלבס מעולם הספרות, כגון שרלוק הולמס, ארסן לופין, פרנקנשטיין וג'ק דה ריפר. 8 מ-10. נירה אוטומטה. אני לא יודע איך להסביר את הסדרה הזאת. פשוט תנסו לדמיין שאתם מתחילים לפתח רגשות לבינה מלאכותית. סדרה מטורפת. 8 מ-10. ודרך אגב, אפרופו רגשות לבינה מלאכותית, פלוטו יצא השנה, אז אני עומד לחפור לכם על זה. באדי דאדי. פשוט לקחו מה שעבד טוב כל כך בספייקס פאמילי ובגוקו שופודו, אבל במקום לנסות להיות מצחיקים, ניסו לקחת את זה למקום השגרתי והיומיומי. ודרך אגב, זה מה שפועל כל כך טוב בסדרות האלה, שנותנים למישהו קשוח ורציני כמו מתנקש לעשות משהו פשוט ושגרתי כמו לגדל ילדה ולשלוח אותה לגן. כי לראות את אותם אנשים מגניבים
מגניבים, מסתבכים בנושא פשוט שהם לא יכולים לפתור בפשוט לחיצה על ההדק, זה כשלעצמו מצחיק, ולראות אותם נפתחים לאט לאט לאותו דבר קסום ותמים, זה גם מה שגורם לנו להתחבר אליהם. אז בקצרה, מדובר בסדרה מרגשת, סוף שהוא פשוט צוחק דמעות. 9 מ-10. סוסונו פרירן. ואני חשבתי שאני עומד לצפות בסתם עוד איסקאי. מדובר בסדרה יפה ומרגשת שמדברת על הכאב בחיי נצח, על כמה הזמן עובר מהר ואנחנו צריכים לנצל אותו, כי לא תמיד נקבל הזדמנות שנייה לעשות את זה. השם של הסדרה באנגלית Beyond Junrei's End אומר את כל מה שאנחנו צריכים לדעת, כי סוסונו פרירן היא סדרה שמדברת על המסע אחרי שהוא נגמר, אחרי שכבר שבו הימים של השלווה. מסע צ'יל וקליל, כמו מין שוטטות כזאת, שבו פרירן מגלה מחדש את אותם מקומות שהייתה בהם כבר אז עם חברים שלה במסע הקודם, וכל סצנה כזאת הסאונדטרק והזיכרונות של פרירן עושות את שלהם. מדובר בסדרה צ'יל ורגועה לחלוטין, שכל מי שאהב את מה שאמרתי עכשיו חייב לראות אותה. 9 מ-10. זום וואן אנדר, סדרת זומבים אפוקליפסית בוגרת וגורית, שלוקחת את הקונספט של לחיות בלי חרטות, שתעשה את כל מה שאתה רוצה לעשות לפני שתהפוך לזומבי או תמות, ממש עם רשימת משאלות והכל. אתם יודעים, קצת כמו The Last Kingdom Earth, אבל לא באמת דומה, כי זום וואן אנדר 8 מיליארד יותר טוב. ובאמת שכל מה שבסדרה הזאת היא מטורף. יש שם דמויות מדהימות, הצגת נבל אפית לחלוטין, אנימציה מושלמת, יצורים כל כך עזים וחיים, והכי חשוב זה המסרים והביקורות שמעבירים על החברה שלנו. לדוגמה, בקליפ של הפתיח, דרך אגב זה הפתיח עם הקליפ הכי טוב אי פעם, אז יש שם את הסצנה שרואים בה את כל הזומבים לוחצים על הטלפונים שלהם. מטאפורה ברורה שהזומבים הם בעצם העובדים של החברה, אנשים שכבולים בשגרת היום-יום המשעממת והנצלנית שלהם, כמו שהאקי ראיה. והרגע שהוא כל כך שמח על האפוקליפסה שבגלל זה הוא לא יצטרך ללכת יותר לעבודה, זה גם הרגע שבו אתם מתרסקים לסדרה ולהיגיון המדהים שלה. ואפשר לדבר שעות על כל חלק שבסדרה, אבל את זה אני כבר אשאיר לכם. 9 מ-10. Heavenly Delusion. 2 פרקים ראשונים לא הבנתי כלום. העלילה לא הייתה מובנת בכלל, והייתי בטוח שדיסני סתם רוצה סדרה שחצי מהדמויות בה מבולבלות מינית. ובפרק 3 הכל מתבהר. בעצם לא, זה נשאר מבלבל. אבל הקונספט של הסדרה נהיה ברור לנו. הסדרה בעצם מספרת 2 סיפורים בו זמנית, בעולם רחב עם עלילה מתסבכת וטוויסטים לא צפויים. נותנים לנו להבין הכל לבד. זורקים אותנו למים העמוקים ולא נותנים לנו לאכול בכפית של זהב. הסדרה פותחת לנו שאלות ונותנת לנו הצופים לענות עליהם לבד מצפייה בפרק. וככל שהפרקים מתקדמים, כמות השאלות רק גודלת. וכשאתם משערים תשובה לאחת השאלות שהייתה לכם, יש איזה קורת רוח, תחושה שאני מייחס לאנימות מאוד ספציפיות, וביניהם וואן פיס. 9 מ-10. או שינוקו. אני פשוט אשמח לחפול לכם עוד טיפה על הסדרה. אולי לא מדובר בסדרה עם הסיפור הכי טוב השנה, מדובר באדפטציה הכי טובה שנעשתה למנגה אי פעם. לקחו סיפור ממקור שוק שלעצמו טוב, ובעזרת אנימציה, בימוי וסאונד יוצרים קטעים שגורמים לך לקפוץ מהכיסא. החוזקה של הסדרה זה בבימוי, הבחירה של סדר הקטעים וההכנסה של הסאונד. עוד לפני שהסדרה יצאה, קראתי את הצ'פטר הראשון במנגה, ואז כשהפרק יצא ראיתי 30 דקות ראשונות ממנו, ולא ממש התלהבתי, כי זה פחות או יותר מה שכבר קראתי. כמה שבועות אחרי זה שהפרק יצא בעברית, המשכתי לצפות בפרק והמוח שלי נמס. שינוקו מקבלת ממני 10 מ-10, ואני לא חושב שאני מגזים. והיא גם הייתה הופכת לאנימת השנה, לולא האנימה שבחרתי לאנימת השנה לא הייתה כזאת טובה. אז אנימת השנה 2023, האנימה שהתעלתה עלו שינוקו, זו פלוטו. באמת שלא היה כאן כוחות. זה יצירה של נוואקי אורסאווה על מנגה שכתב אוסאמו טזוקה. מה אתם עוד צריכים בעולם הזה? נטפליקס פשוט ידעו מה אנחנו רוצים והביאו את זה. הסדרה מתמקדת בכל כך הרבה דברים, וכמו שאי אפשר להסביר מונסטר, לפחות לא בסרטון של כמה דקות, באותו מידה אני לא יכול להתחיל לדבר איתכם על פלוטו. פשוט צפו בסדרה, מדובר ב8 פרקים שכל פרק הוא שעה, ואפשר למצוא את כל הפרקים בנטפליקס. האנימה היא 10 מ-10, ואותה גם בחרתי לאנימת השנה. אוקיי, זה הסרטון להיום, תעשו לייק וסאב, והדיסקורד נמצא בתיאור, תיכנסו בבקשה. עד לסרטון הבא.